אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז לפני שנתחיל בסרטון, אני רק רציתי לספר לכם שגם אני הצטרפתי ליוזמת Stay Home With Me של יוטיוב, שזאת בעצם יוזמה בינלאומית של יוטיוב, שעכשיו גם יוטיוברים ישראלים מצטרפים אליה. אתם יודעים כמה חשוב כרגע להישאר בבית, ואני הצטרפתי ליוזמה עם הסרטון הזה שאני ממש עכשיו מצלמת לכם, ועם פלייליסט שהכנתי במיוחד כדי להביא לכם תכנים שיעבירו לכם את הזמן בכיף בזמן שאתם בבית. אז יוטיוב ישראל פתחו ערוץ יוטיוב חדש עם לייבים מיוחדים והמון פלייליסטים שווים. גם הסרטון הזה והפלייליסט שלי יהיו שם, יחד עם סרטונים ופלייליסטים של יוצרים אחרים. אז תרשמו לערוץ החדש של יוטיוב ישראל, שמתי לכם קישור בתיבת מידע למטה. בואו נתחיל. אוקיי, אז מי שצופה בערוץ ולוגים שלי יודע שאני בן אדם מאוד מבולגן. כאילו, אוקיי, אני אסביר את הסיטואציה. אני פעם בשבוע מסדרת את החדר שלי ואז בום, זה מתבלגן. לא יודעת איך זה קורה כל פעם מחדש, אבל סתם, אני מבלגנת את זה. תכתבו לי בתגובות למטה איזה סוג אנשים אתם, מסודרים או מבולגנים? אני מקווה שאני לא היחידה. בבקשה, אל תשפטו אותי. אוקיי, אז החדר שלי מתחיל בהתחלה די מסודרת, ואז טה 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 טה. כן, ייי. אז מי שזוכר שסידרתי פעם קודמת את הארון שלי, וואלה, הוא נשאר מסודר, אבל זה מבולגן. וקולקציית האיפור שלי, שלזה אני אעשה לכם סרטון בנפרד, תכתבו לי אם אתם רוצים בכלל, ועוד בלגן מטורף. אז טל כהן חברתי גם סידרה את החדר שלה, ואמרתי, אוקיי מיכל, את חייבת גם. זה נראה מזעזע! אז כדי שאני לא ארגיש לבד, תרתי משמע, בידוד וזה עניינים, תסדרו את החדר ביחד איתי, ייי! תרשמו לי אם סידרתם. והתירוץ שאני תמיד אוהבת להגיד, בקרוב פסח. יאללה, הגיע הזמן לנקות, חברים. בוא נעביר את השעמום ביחד. למה יש לי חצובה באמצע החדר? טוב, אז החדר מסודר בשלוש, שתיים, אחת. לא, אני לא הולכת לעשות פה טרנזישן, אנחנו פשוט מתחילים בסרטון, יאללה. אוקיי, אז טיפ שלי של איך לסדר את החדר, זה ממש להתחיל צעד צעד מתחילת החדר, לאט לאט להתקדם, עוד ועוד, הבנתם? כאילו, כן יופי, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז זאת הפינה הראשונה שאני הולכת לסדר. יש פה כיסא שאני לא צריכה, אני אעיף אותו מהחדר רגע. יש פה קורנפלקס. איפה אני אתקע אותו? יש פה כל מיני מכשירים שאני משתמשת בהם כדי לעצב את השיער. זה די הסתבך פה. אז תוך כדי שאני הולכת לסדר את החדר שלי, באינסטגרם רשמתם לי כל מיני שאלות שקשורות לבידוד, אז אני הולכת בעצם לתת לכם טיפים. מה לעשות כשמשעמם? בתכלס אני חושבת שאתם פשוט צריכים למצוא איזשהו תחביב או איזשהו משהו שאתם אוהבים לעשות, או משהו שאתם אף פעם לא ניסיתם או שאתם גרועים בו. למשל, אני ממש אוהבת ללמוד לרקוד. אפילו שאני ממש גרועה בריקוד. אתם יכולים להשתפר בציור, אפשר לראות סרטונים ביוטיוב, אפשר ללמוד לבשל. ותכלס, תחשבו על זה שזה הזמן שלכם באמת להיות עם המשפחה ועם האחים שלכם ולהעביר איתם זמן. תנסו אולי גם ללמוד, תשחקו איתם במשחקי קופסה. ותכלס, יש כל כך הרבה דברים, אז תכתבו בתגובות עוד רעיונות לאנשים שלא יודעים מה לעשות. אז הגענו לחלק של המיטה שאני חייבת להחליף מצעים, תקשיבו, עכשיו, כאילו ברצינות. מישהי שאלה אם אני רוצה לעשות ריצה ואני מעדיפה לא לצאת מהבית, מה אני עושה? שאלה מעולה. אז בתכלס, את לא חייבת לרוץ, יש כל כך הרבה דברים אחרים שאת יכולה לעשות בספורט. את יכולה לעשות מתיחות לגוף, לעשות חימום. תכלס, בתקופה הזאת שאנחנו כל הזמן בבית, אז זה ממש חשוב לשמור על הכושר כדי שהגוף שלנו לא יכאב. גם זה פשוט בריא לגוף, לזוז, ולא כל הזמן לשבת על הכיסא. אגב, יש המון סרטוני יוטיוב שמלמדים איך לעשות כושר, אז אתם יכולים לעשות אימון ביחד עם איזה יוטיובר, לראות מה הוא עושה בסרטון ופשוט לעשות כמוהו. תמצאו לכם לפחות 10 דקות ביום שאתם עושים כושר ואתם לא מבינים איך אתם כבר תרגישו טוב. דרך אגב, לסדר את החדר זה גם נחשב לכושר. לא באמת, אבל לפדלאות כמוני אז כן. אם את לא יכולה לרוץ, את תכלס יכולה לעלות ולרדת במדרגות. זה מעייף את החיים. זה הולך לכביסה. הבאתי מצעים חדשים. זה החלק השנוא עליי, אז בוא נעשה הילוך מהיר. ייי, החלק הגרוע מאחורינו. וואי, אני מתחילה להזיע. אוקיי,
אוקיי, אז עברנו לפינת הקיר. שאלה הבאה, יש לי בדודה שגרה רחוק והיינו אמורות להיפגש ואנחנו לא יכולות ותכננו מלא דברים לעשות ואני עצובה. אל תדאגי, את כל הדברים האלה שתכננת לעשות איתה את תוכלי לעשות אחרי שכל זה ייגמר. מה שאני ממליצה לך, תישארו בבית, ואם אתם רוצים לדבר עם חברים או משהו כזה אז פשוט תעשו את זה בשיחת וידאו, פשוט תדברו איתם בטלפון, תתקשרו אליהם, וגם ממש חשוב שתתקשרו לסבא וסבתא ותבדקו מה שלומם. תחשבו על זה שבתכלס כולנו באותו מצב. מזל שיש את הרשתות החברתיות, ככה נוכל לדבר אחד עם השני. מה השקית הזאת עושה לי באמצע החיים? אגב, יש לי עוד רעיון. אם נגיד תכננת לעשות איתה, לא יודעת, חידון, אז פשוט תעשי את החידון הזה בשיחת וידאו. תראו מה יש פה. כן, איך אני יודעת. אני רוצה לעשות סדר, את יכולה לתת לי רעיונות איך לסדר את היום שלי? וואי, אני חייבת לשטוף את זה דחוף. בתכלס אני חושבת שזה ממש חשוב שתהיה לכם שגרה יומיומית, ממש רגילה, כמו שהיה לכם לפני, רק שהפעם אתם לא יוצאים החוצה. כי אני חושבת שככה זה פשוט ישיר אותנו בראש של הכל כרגיל, ככה אנחנו לא נתחרפן ונשתעמם. אני כן חושבת שצריך מדי פעם לשנות את השגרה, ולהוסיף משהו או לעשות איזה משהו אחר, אבל מה שאני נגיד עושה זה כמה מוקדם בבוקר. אני פשוט אוהבת לקום מוקדם כי ככה אני גם מספיקה יותר דברים, וגם ככה אני מרגישה כאילו זאת שגרה וזה לא יום שבת שאפשר לישון עד מאוחר, כאילו ממש אתם הולכים לעבודה או ללימודים. אחרי זה ממש חשוב לאכול ארוחת בוקר, ואז אני אוהבת גם להחליף מפיג'מה לבגדים רגילים, להתאפר, ממש להרגיש כאילו אני יוצאת אבל אני לא. ואז בתכלס מה שאני עושה כל יום, מה אני עושה? זה לצלם סרטונים, ואז לערוך את הסרטונים למחזור, ואז אני פשוט מתחפשנת. תפסו לי הרגליים. אני פשוט מנסה כל הזמן למצוא תעסוקה. תכלס זאת ההזדמנות שלכם גם לפנק את עצמכם באיזה טיפול פנים. אז כן, אני חושבת שפשוט תעשו לעצמכם לוח זמנים ותרשמו מה אתם עושים בכל יום בשבוע. יש לי פה דברים מלפני שנים. חברים, נייר טואלט, מוצר שמאוד חשוב בימינו, אל תזלזלו בו. הנה שרשראות שאני בכלל לא שמה ואין לי מושג מה זה עושה בחדר שלי. אפשר למצוא כל כך הרבה דברים כשאתם מסדרים את החדר, כאילו. אז הגענו לחלק של השידה שלי, שפה בעצם אני עובדת תמיד. אז מישהי רשמה לי, יש לי בת מצווה וזה מבאס כי ביטלו לי את המסיבה וגם אני בקושי אוכל לחגוג עם המשפחה והחברים. אז אני אגיד לך מה, אני מבינה אותך שזה מבאס, אבל תחשבי על זה שיום הולדת אפשר לחגוג באיחור, ואומנם עכשיו את לא יכולה לארגן מסיבה, אבל באמת שאין לך מה לדאוג, תחשבי חיובי, ועד שיגיע הזמן שתוכלי לחגוג איתם, אז אולי בינתיים זה בעצם הזמן שלך להיות עם עצמך, ואולי תעשי לעצמך איזשהו משהו שאת אוהבת, את תפרגני לעצמך לכבוד היום הולדת. את יכולה נגיד להכין לעצמך חוגה. ותאמיני לי, כשכל זה ייגמר, אז את הרבה יותר תאריכי את הבת מצווה שלך, ואפילו נראה לי שיהיה לך הרבה יותר כיף. ופשוט אל תאבדי את החיוך שלך, ואני מאחלת לך מלא מלא מזל טוב. אז לא מזמן הורדתי את התמונות, ועכשיו זה נראה מה זה ריק, אז נראה לי אני אחזיר אותן. יס. זה עקום או שלא? ייי! שאלונת הבאונת. איך להתמודד עם מרחק מהבן זוג? וואו, פנית לבן אדם הנכון. אז אני כבר כמעט 5 שנים בזוגיות שהיא יחסית רחוקה, ואנחנו נפגשים כזה פעם בשבועיים. חוץ מלהתקשר אחד לשני, פשוט צריך לזכור שבסופו של דבר אתם תיפגשו, ותכלס געגועים זה לפעמים דבר טוב. תחשבי על זה שאחרי זה אתם תאריכו את הזוגיות שלכם הרבה יותר. וזה הזמן שלכם כאילו להיות לבד, קצת עם עצמכם. להמשיך לאהוב גם מרחוק. וואי, למה יש לי גרביים בכל חור? זה למחזור. שאלה אחרונה, האם את מפחדת שזה יגיע גם אלייך? אז אני לא אשקר לכם, כן, אבל... אני פשוט שומרת על פרופורציות, וגם אני שומרת על עצמי. שומרת על ההיגיינה, ואני שוטפת ידיים, ואני לא יוצאת מהבית. אני גם מאוד אופטימית, ואני בטוחה שיהיה בסדר בסוף. זו פשוט תקופה, ובסופו של דבר היא תעבור. אבל בסופו של דבר זה תלוי בנו. הגיע הזמן לזרוק זבל. איכסוש. טוב, בוא נעשה את זה קצת יותר מהר. הגיע הזמן לעשות לכם את הסיור חדר. זאת הדלת החמדמדה שלי, וואו, מרגש, בוא ניכנס. טו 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 טו, איזה מסודר! אומייגאד, כפרה עליי! יואו,
לך לא קר לי בלילות. פחות מבולגן ממה שהיה, טנטטה. והשולחן עבודה נראה נורמלי, אין זבל, אין פשוט טיק טוק. אז כן, זה חדרי הקט והחמדמד, וזהו, וואו. טוב, אז זהו, מקווה שנהניתם מהסרטון, תודה רבה ליוטיוב, ואני ממליצה לכם להירשם לערוץ החדש של יוטיוב ישראל, כדי באמת לא לפספס. טוב, אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!